לעזאזל, שילך לעזאזל כל מי שמאיר את האדם בשעה כזאת. אי אפשר לישון, אי אפשר לנוח, יבוא מנובלים. בוקר טוב, מר פוקס. זה אתה? באמת נעים מאוד. מה יש? מה אתה רוצה? בשעה מוקדמת כל כך, במה העניין? אני יודע שאתה כועס עליי שבאתי בשעה כזאת, אך אין בזה שום דבר. גם אני הייתי כועס עליך לו היית בא להעיר אותי. אבל לו הייתי מספר לך בגלל מה באתי, אני מוכן להתערב איתך, כי היית אומר לי, פוקס, בגלל זה יכול היית אפילו להעיר אותי בחצות הלילה. אולי זה יעניין אותך לדעת שאני עוד רוצה לישון קצת, לנוח קצת? בבקשה, אני רציתי לעשות לך רק טובה. אני כבר ביקרתי בקומה הראשונה אצל כל הדיירים, וחשבתי שגם אתה שווה סנסציה פנטסטית כזאת. הלילה פוצצו את בניין ההסתדרות. בניין הוועד הפועל מולנו פוצצו הלילה. הלילה? הלילה. את הוועד הפועל? הוועד הפועל. החדש? החדש. הגבוה? הגבוה. פוצצו? עד הסוף. לא שמעתי שום התפוצצות. גם אני לא שמעתי, יען כי ישנו עמוק מדי, אבל קונשטטר כמעט ונחרש ממנה. הוא מיד רץ אליי בשעה 2:30, אחר כך מהר אל הבתים הסמוכים, וכאן בבית שלנו אני מנהל את העניינים. נו, לפוצץ בניין כזה בלילה, אתה מבין מה זה? זה בטוח. מה זה בטוח? זה יופיע מחר בכל העיתונים. אם כי מדוע העירות הדווקא אותי? מה זאת אומרת, שאתה תשן בשעה שחצי העולם נהרס? אתה יודע מה זה לבוצץ בניין כזה בלילה? אתה מבין מה זה? אגיד לי, מר פוקס, בעצם מה אתה כל כך שמח שפוצצו את בניין ההסתדרות? מה הטוב בזה? שהרנו להם. למי? להם. שלא כולם נכנעים להם. שיש עוד רוח חלוצית באישות. גמרת? תודה רבה, אתה יכול להפסיק. אף מילה אחת אינה נכונה מכל המעשייה שסיפרת זה עכשיו. בניין ההסתדרות עומד במקומו תם ומושלם. פוקס, הבניין עומד במקומו כמו שעמד. פוקס, פוקס, מה זה, אתה לא שומע? אני שומע, אני לא חירש. אולי אתה רוצה להסתכל החוצה? זו הייתה התפוצצות יוצאת מן הכלל. מדוע אינך רוצה להיווכח במו עיניך? אני לא רוצה. אבל תסתכל החוצה. אני לא אסתכל. מדוע לא? אין צורך בכך. אבל הבניין עומד שם לפנינו. קדחת עומד. הלילה פוצצו את הבניין. איך אפשר לטעון כדבר הזה כשכאן אתה יכול לראות במו עיניך? אני לא צריך לראות. קונשטטר אמר לי וזה מספיק בהחלט. לכל הרוחות. ואם קונשטטר אמר, אז מה? אז אתה רוצה להגיד שקונשטטר משקר? בסדר, אני אספר לו. אני אספר לו. יש לך מושג איזה קשרים יש לקונשטטר זה? רגע, מי זה קונשטטר לכל הרוחות? אתה בכלל לא מכיר אותו. לא. אז איך אתה בכלל מעז להשמיץ אותו? אבל גם אתה יכול לראות במו עיניך איך קונשטטר עומד תם ומושלם. קונשטטר עומד במקומו כמו שאמרת. אתה שמעת מה שאמרת עכשיו? קונשטטר עומד? איך קונשטטר עומד? הלא קונשטטר בכלל ישן בבית. מה אתה אומר קונשטטר עומד? זהו, לא קונשטטר, אתה מבלבל אותי. לא קונשטטר, אלא בניין ההסתדרות עומד במקומו. קונשטטר עומד. אני מבקש לגשת לחלון ולהיווכח על העובדה הזאת בטרם שאבד את השליטה על הצבעי. אני לא צריך לראות. קונשטטר אמר לי וזה מספיק. אבל קם במו עיניך. אל תהיה ילד. מה איתך? בחיי. אל תהיה עקשן. אתה כבר בן אדם מבוגר, מה איתך בחיי? אני יכול להביא לך אפילו עדים, שיעידו במו פיהם, ששמעו במו אוזניהם, איך שקונשטטר אמר שהלילה פוצצו את הבניין. שמע, פוקס, שמע. בדרך כלל, אני נחשב כאדם פיקח וצלומו. כן, אני יודע. ואם אני אומר לך שתוך זמן קצר ביותר, אני אצא מקהילי, ואני אתחיל להשתולל, אז אתה יכול להיות בטוח שדבר כזה יקרה. עכשיו אני שוב שואל אותך, המוכן אתה לגשת לחלום ולהיווכח, כן או לא? כן, אבל אם קונש... כן או לא, אני שואל אותך. טוב, רגע, אתה רוצה לדעת את הכל? את הכל. טוב, אז גם הרדיו אמר. באמת? כן. איזה רדיו? הרדיו של קונשטטר. קונשטטר! רדיו מצוין. קונשטטר! רדיו נפלא. 5 מנורות. שש מנורות. קולט אפילו את הונג קונג. ובכלל, תגידי, מה אתה מכריח אותי להסתכל? הלו, אם אני רוצה להיווכח לראות, זאת אומרת, אם פוצצו את הבניין או לא, הלו אני יכול להסתכל גם מהחדר שלי, אבל אני לא מסתכל גם משם. שמע פוקס, אבל כאן.
כן. בחדר שלי. כן. דרך החלון שלי. כן. אתה כן תסתכל. לא, לא, אני לא. אתה תסתכל אל החלון. לא, אני לא אסתכל. אל החלון. רגע, רגע, יש לי הצעה, יש לי הצעה. אני אבוא בפעם אחרת. לא, לא, עכשיו תסתכל. כן. או כאן תהיה קבורתך. לא, לא בא בחשבון. אתה תסתכל. לא, אני לא אסתכל. אני לא יכול אותך להסתכל. אני כן. אתה לא תחלח. אתה לא מכיר אותי. אתה לא מכיר גם אותי. מה אתה עושה לי ככה בבא? אני גם יכול לעשות ככה בבא. קח את עיניך, אחרת אני רוציא אותה מחוריהם. מה אתה רואה? הבניין עומד במקומו או אינו עומד? מה אתה רואה? עני! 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 אבל אני לא יכול להסתכל, אני קצר ראי. אם כן תסתכל, קצר לכל הרוחות. נהרס או לא נהרס? פוצצו או לא פוצצו? עני, אני אומר לך, עני! טוב, אבל הבית, מה אתה צועק? תגיד לי, מה אתה צועק? מה אתה צועק? מסתכלים ורואים, מה אתה עושה מזה עניין גדול? ניגשים לחלון ומסתכלים ורואים, מה זה? עכשיו הוא עומד. מה זאת אומרת עכשיו הוא עומד? הלילה באמת פוצצו, ועד הבוקר בנו אותו מחדש. מחדש? האם אפשר לבנות בניין ענקי כזה בן לילה? אם אפשר, אז אתה לא יודע למה מסוגלת ההסתדרות שלנו.